נזיר, דף ט', מתחילים בעזרת השם, תחילת פרק שני, פרק הרייני נזיר. מסופר במסכת תענית דף כה, שנה אחת הייתה עצירת גשמים. מאגרי המים כבר כמעט התרוקנו. האדמה צמאה לגשם. אחד מחכמי הדור, לוי, תיקן, קבע, שכולם התאספו לתפילה בצום ותענית לבקש, להתחנן, להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא שירחם על בניו ויוריד גשמי רצון, ברכה ונדבה. הסתיים יום התענית ולא ירדו גשמים. אמר לוי לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם עלית וישבת במרום ואי אתה מרחם על בניך? באותו רגע, באותו זמן, ירדו גשמים, אבל לוי נהיה צולע, התלה. ולמד מזה רבי אלעזר שאדם צריך להיזהר לא לעשות מה שעשה לוי. וכך הוא אומר, לעולם אל יטיח אדם דברים כלפי מעלה, לא ישליך דיבורים של תרעומת לפני הקדוש ברוך הוא, שהרי אדם גדול, לוי, פועל ישועות בקרב הארץ, בזכותו ירדו גשמים, הוא הטיח דברים כלפי הקדוש ברוך הוא ונהיה מזה צולע. אומר רבי מאיר במסכת ברכות דף ס"א, לעולם יהיו דבריו של אדם מועטים לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר על ידי שלמה המלך במגילת קהלת, הפרק החמישי, פסוק ראשון, אל תבעל על פיך ולבך אל ימהר להוציא דבר לפני האלוקים. מה זה דבר? כותב רש"י, לדבר קשה כלפי מעלה. ליבך אל ימהר להוציא דבר לפני האלוקים כי גם כשהאדם חלש נמצא למעלה והגיבור למטה פחד החלש על הגיבור כי זה שהחלש למעלה יש לו אפשרות לעשות דברים שהגיבור לא יכול לשלוט עליהם כל שכן כאן אומר שלמה המלך כי האלוקים בשמיים ואתה על הארץ על כן יהיו דבריך מועטים ורבי מאיר מביא את המאמר הזה, כי רבי מאיר מאוד מייקר כל מילה שאדם אומר. כמו שאומר רבי מאיר במסכת חולין דף ס"ג, לעולם משנה אדם לתלמידו דרך קצרה. שאדם ייקר כל מילה שהוא אומר. רבי מאיר, לכאורה הולך לשיטתו גם כאן, והוא סובר. אין אדם מוציא דבריו לבטלה. כשאדם אומר מילים, הוא בוודאי התכוון לאיזושהי תועלת שיצאו מדבריו. ולכן, כשהוא אומר, הרי אני נזיר מן הגרוגרות ומן הדבלה, גרוגרות זה תאנים מיובשות, דבלה זה תאנים דרוסות בעיגול, אדם נזיר, מותר לו לאכול תאנים. הוא נאסר לאכול ענבים, לשתות יין, אסור לו גם להסתפר, אסור לו להיטמא למתים, אבל מגרוגרות ודבלה, נזיר לא נאסר. אז מה הוא מתכוון לומר כשאומר הריני נזיר? בית שמאי אומרים הוא נזיר. אמנם לא מגרוגרות ודבלה, אלא מיין, מלהתגלח ומלהיטמא למתים, אבל מה שהוא אמר, הריני נזיר מן הגרוגרות, ומן ומנתבלה, הדיבור הזה באמת תופס. למה הוא תופס? הגמרא מבארת כי בית שמאי הולכים בשיטת רבי מאיר, בעל הנס. שאדם מייקר כל מילה שהוא אומר, נזהר בכל מילה שהוא אומר, לא יכול להיות שהוא, שהוא אמר דברים לבטלה. אז קודם כל, כשהוא אמר הריני נזיר מן הגרוגרות ומן הדבלה, הוא התכוון, כשהוא אמר מן הגרוגרות ומן הדבלה, לחזור בו ולבטל את הנדר. כשהוא אמר הריני נזיר הוא בא לנדור, ואז כשהוא אמר מן הגרוגרות ומן הדבלה, הוא התכוון לחזור בו מהנדר. בית שמאי סוברים שאי אפשר לבטל את הנדר הזה, את הדיבור הזה. אז אם כן תאמר, שלא צריך בכלל לבטל את הדיבור הזה, כי מעולם הוא לא חל. לא צריך לבטל את הנזירות, כי היא מעולם לא חלה, כי הרי מיד כשהוא אמר הרי נזיר, הוא מיד ביטל את הנזירות, כשהוא אמר מן הגרוגרות ומן הדבלה. אבל זה לא ייתכן, כי הרי בית שמאי סוברים כמו דעת רבי מאיר, שאדם לא מוציא דבריו לבטלה. חייב להיות שאפילו שאנחנו יכולים לומר שכשהוא אומר הרי נזיר, זה נדר, מן הגוגרות ומן הטבילה, זה הפתח לנדר, זה ההיתר לנדר, אבל אז יצא שכל דבריו היו לבטלה ולא היה בהם שום משמעות. אלא חייב להיות שהנזירות שלו חלה רגע אחד, ומכיוון שהיא חלה רגע אחד, אי אפשר לבטל אותה. ולעומת זאת בית הלל אומרים, אינו נזיר. למה? כי מכיוון שהוא אומר מן הגרוגרות ומן הדבילה, הוא בא לבטל את הנזירות שלו. והם לא סוברים כמו דעת רבי מאיר, שאין אדם מוציא דבריו לבטלה. זה דעת חכמים, שכך הוויכוח בין בית שמאי לבין בית הלל. אמר רבי יהודה, אף כשאמרו בית שמאי שהוא יהיה נזיר, זה לא הכוונה שהוא כמו כל הנזירים, שהוא נאסר באיסורי נזיר לאכול ענבים, לשתות יין, להתעמא למתים ולהסתפר, להתגלח. אלא הוא בסך הכל נאסר מליהנות בתאנים, גרוגרות ודבלה. והם לא אמרו אלא מתי הוא נאסר בדבלה, בגורגרות. באומר הרי אין עליי כקורבן. שבאותו זמן שהוא נדר, הרי נזיר מן מנגור... הגורגרות ומן הדבלה, בליבו הוא אמר שהוא רוצה שהם יהיו אסורים עליו כמו שקורבן נאסר בהנאה. ואז אנחנו אומרים, אמנם נזיר הוא לא יהיה, אבל נדר הוא כן נדר. למדנו במשנה שכשאדם נודר, הרי ננזיר מן הגורגרות ומן הדבלה, בית שמאי אומרים שהוא יהיה נזיר. והמאי? הרי מכל אשר יעשה מגפן היין, אמר רחמנה, אמרה התורה בפרשת נזירות, והוא נהיה נזיר מדברים אחרים, זה לא הנדר שנאמר בתורה. מתרצת הגמרא בית שמאי, סברי לה כרבי מאיר, הם סורים כמו דעתו, דאמר, אין אדם מוציא דבריו לבטלה. ובהתחלה הגמרא מעמידה שזה כל הסיבה של בית שמאי. בהמשך הגמרא מעמידה שזה מגיע בתוספת לזה שכשהוא אמר הרי נזיר, הוא קיבל נזירות, וכשהוא אמר מן הגורגרות ומן הטבילה, הוא בא להתיר את הנזירות. אבל בהתחלה הגמרא אומרת, כפשוטו, שבית שמאי סוברים כמו רבי מאיר, אדם לא מציג דבריו לבטלה. אם הוא אומר דבר שכפי המשמעות שלו הוא לא נכון, אנחנו מפרשים את דבריו שהוא התכוון לדבר הנכון. לכן אף שהוא אמר נזירות שהיא אינה נכונה, מפרשים את הכוונה שלו לנזירות של התורה. בבית הלל סוברים, סברלה כרבי יוסי. דאמר בגמר דבריו אדם נתפס. מתייחסים לסיום דבריו. והי, הדיבור שהוא אמר בסיום דבריו, מן הגורגרות ומן הדבלה, זה פתח. אז יש כאן את הנדר, ופתחו עמו. תוך כדי דיבור לנדר, הוא פתח פתח להתיר את הנדר, וכיוון שזה היה ממש תוך כדי, אז הנדר לא חל. אף על פי שמצד תחילת דבריו שאמר הריני נזיר, אפשר לומר שהוא לא מוציא דבריו לבטלה והוא מתכוון לנזירות של התורה. אבל כשבסוף דבריו הוא אמר שהוא נזיר מן הגרגרות ומן הטבלה שזה לא הנזירות של התורה, בזה הוא פירש את תחילת דבריו, שכשהוא אמר הרי נזיר הוא התכוון לנזירות לא נכונה, ואם כן בהכרח הוא הוציא דבריו לבטלה. שואלת הגמרא ובית שמאי נמי, איך הם אומרים שמכיוון שאין אדם מוציא דבריו לבטלה, אומרים שהוא התכוון לנזירות רגילה, סוף כל סוף סוף דבריו מוכרחים שזה לא נזירות נכונה, וזה נדר הוא פיתחו עימו הוא, אלא הוא בא לגלות שדבריו אינם היו נכונים, דיבור לא נכון היה לו, ואם כן הנדר לא אמור לחול, ולכן הגמרא מחדדת. באמת כמו שאמרנו, בית שמאי סבר לה כרבי מאיר. חייבים להעמיד שהם סוברים כמו דעתו של רבי מאיר דאמר, אין אדם מוציא דבריו לבטלה. וכיוון דאמר הריני נזיר באותו רגע אבלי נזיר. וכי כאמר אחר כך, מן הגרוגרות ומן הדבילה. אז באמת הוא בא לעשות כאן פתח, להתיר, ליצ'ולי ודקהתיה. הוא בא להישאל על נדרו שהחכם יתיר לו את הנדר. הוא בא לחזור בו ולבטל את הנדר. עכשיו, אם הנדר כבר חל, אז צריך להתיר אותו. אבל אם הוא לא חל בכלל, לא צריך להתיר אותו. ובית שמאי הולכים לטעמי ולשיטתם, דאמרי אין שאלה בהקדש. אתה לא יכול להקדיש חפץ, לומר זה מוקדש להוצאות בית המקדש, שזה יהיה מוקדש להקדש של בדק הבית, ואחר כך לומר לא, אני מתחרט, אני הולך לחכם שיתיר לי את הנדר. למה אתה מתחרט? הייתה לך טעות? אומרים בית שמאי, הקדש חל אפילו בטעות. אז אין לך מה לבוא לחכם להתיר את הנדר, שהקדשת את החפץ, כי גם אם תגיד שזה היה בטעות, ההקדש חל אפילו בטעות. וכיוון שאין שאלה בהקדש, והרי נזיר, התורה קוראת לו גם כן לשון קדושה, כמו שכתוב, קדוש יהיה גדל פרא, ומכיוון שאין שאלה בהקדש, גם אין שאלה בנזירות. לכן הוא לא יכול לבטל את הדיבור הראשון שהוא אמר הרי נזיר. ומה שהגמרא לא יכולה לומר בקיצור, שבית שמאי הסיבה שהם אומרים שכשהוא אומר הרי אני נזיר, זה נזירות, וכשהוא אומר מן הגרוגרות ומן הדבילה, זה עטרה לנדר הזה, אבל אין דבר כזה עטרה על ידי שאלה בנזירות, למה לא הספיק שבית שמא יאמרו את זה. מבארים תוספות, למה, למה באמת בית שמא צריכים את דברי רבי מאיר, שאין אדם מוציא דבריו לבטלה? מכיוון שאם היה רק את הטעם שהם סוברים שאי אפשר להישאל על נזירות. היינו אומרים זה דווקא כשהנזירות חלה ותפסה לרגע אחד, אי אפשר להישאל עליה. אבל כאן אנחנו יכולים לומר, על פי מה שהוא סיים בדבריו, מן הגורגרות ומן הדבלה, אולי הוא מעולם לא נדר נזירות נכונה. ואם כן הנזירות מעולם לא חלה, כמו שבית הלל סוברים. לכן הגמרא חייבת להוסיף שבית שמאי סוברים גם שאין אדם מוציא דבריו לבטלה בכלל, אפילו במקום שאפשר לומר שהוא נדר ויש לו גם פתח לנדרו. ואם כן הנדר לא חל, לא. בכל זאת חייב להיות שהנדר חל לרגע אחד, ומכיוון שהוא חל לרגע אחד אי אפשר לבטל אותו, כי בנוסף למה שבית שמאי אומרים שאין אדם מוציא דבריו לבטלה, הם גם אומרים שאין שאלה בנזירות. ולעומת זאת בית הלל שהם אומרים שהוא אינו נזיר וגם לא נעשה הרבה תאנים אז הם קודם כל סוברים שכן אפשר להתיר כשאדם מקדיש חפץ הוא יכול לעשות התרה ולבטל את ההקדש שהוא הקדיש כי אם הוא אומר שזה היה טעות הקדש בטעות לא חל ואם גם נזירות אפשר לבטל בנוסף הם סוברים כמו דבריו של רבי שמעון שדעתו היא שאם אדם אמר דיבור, שהדיבור הוא לא נכון, הדיבור הזה לא חל. דתנן, כמו שנאמרה, משנה במסכת מנחות. אדם שאומר, הרי עליו להביא מנחה, שמנחה, חוץ משני סוגי מנחות של חובה, סתם מנחת נדבה באה רק מחיטים. אם אדם נדר להביא מנחה מן השעורים, אז לפי חכמים, הוא חייב להביא מנחה מהחיתים. ורבי שמעון פוטר אותו לגמרי מלהביא מנחה, לפי שהוא לא התנדב כדרך המתנדבים. רואים מכאן שאנחנו לא אומרים שהוא אמר דיבור לא נכון, אז זה חל. למה? כי אין אדם מוציא דבריו לבטלה. לפי רבי שמעון, דיבור שהוא לא נכון לא חל. אותו דבר גם לעניין אדם שנדר נזיר. שהוא יהיה נזיר מגרוגרות ודבלה. זה דיבור לא נכון. אם אתה רוצה להסר על גרוגרות ועל דבלה, תגיד, קונם מן הגרוגרות. שתהסר עליך כמו קורבן, בנדר. מכיוון שלא אמר לשון נכונה, יסבור, יסברו, בית הלל, שהנזירות לא חלה, ואפילו נדר אין כאן. מביאה הגמרא שהוויכוח בית שמאי ובית הלל במתניתין, דלא כהאי תנא, לא כמו התנא של הברייתא שהביא את הוויכוח שלהם באופן אחר. דתניא, אדם אומר לשון, הרי איני נזיר מן הגרוגרות ומן הדבילה, כמו הלשון שראינו במשנה. רבי נתן אומר שהוויכוח בית שמאי ובית הלל, שבית שמאי אומרים, אם הוא מפרש שהוא התכוון לנדור נדר, לאסור על עצמו תאנים, את התאנים האלה, אז הוא נאסר עליהם בנדר, הוא נדור. ואם הוא לא פירש כלום, הוא יהיה נזיר. ובית הלל אומרים, הוא נאסר בנדר על התאנים, הוא נדור. והוא אינו נזיר. לא שייך כאן קבלת נזירות. בעצם רבי נתן בא בדעה השלישית. במשנה ראינו את דעת הנקמה ואת דעת רבי יהודה. הם שניהם סוברים שלפי בית הלל, כשאדם נודר הרי איני נזיר מן הגרוגרות ומן הדבלה, הוא לא אמר כאן שום לשון של נדר, לא נזירות ולא נדר. רבי נתן אומר שבית הלל סוברים שכן חל כאן נדר. אז כבר בנקודה הזאת רבי נתן חולק על התנאים במשנה איך שהם פירשו את דעת בית הלל. וגם בדעת בית שמאי, תנא קמא במשנה, סוברים, שבית שמאי אומרים, שהנזיר, שאדם אומר הרי ננזיר מן הגורגרות ומן הדבלה, הוא יהיה נזיר לכל דבר, ולא יחל עליו שום נדר. גם אם הוא אומר שהוא פירש לשם נדר. ורבי יהודה אומר, שדעת בית שמאי, שחל עליו נדר ולא נזירות. ורבי נתן מביא דעה שלישית, שלפי בית שמאי, תלוי בכוונה שלו. אם הוא כיוון לשם נדר, חל עליו נדר, ואם הוא מתכוון סתם, חלה עליו נזירות. מה טעמי בית שמאי ובית הלל לפי דעתו של רבי נתן? בית שמאי, שאומרים שחלה עליו או נזירות או נדר, סברלה כרבי מאיר, שאדם לא מוציא דבריו לבטלה, בוודאי הוא התכוון לקבל את הנזירות כמו דיני נזירות. ולעניין אסורי נדר, הם סוברים כמו רבי יהודה. שבמשנה הוא פירש את דעת בית שמאי, שאם הנודר אומר מפורש שהוא רוצה שהתאנים יאסרו עליו כמו קורבן, ולכן הוא אמר את הלשון הזאת, אז הנדר חל על התאנים. ולעומת זאת בית הלל שאומרים שרק בנדר חל, אם הוא אומר שהוא התכוון לנדור, לאסור על עצמו תאנים, רק אז חל משהו, וזה נאסר עליו בנדר, סברלה כרבי יוסי. שאומר שאדם נתפס בסיום דבריו, וכיוון, וכיוון שבסיום דבריו הוא אמר שהוא אוסר על עצמו גרוגרות, אז הוא נאסר בתאנים שעליהם הוא נדר. אבל כמובן בנזיר, גם רבי נתן יודע, שבית הלל סברתם היא שהוא לא יהיה נזיר. לישנא אחרינא אמר לה, יש כאלה שמביאים את הברייתא בלשון אחרת. רבי נתן אומר, שלפי דעת בית שמאי הם אומרים, הוא מפורש אומר שכשהוא אמר הרייני נזיר מן הגרוגרות ומן הדבילה, הוא התכוון לאסור על עצמו בנדר את אכילת התאנים האלה אז הוא יהיה נדור אבל אם הוא אומר שהוא לא התכוון לנדר אלא הוא התכוון סתם או שהוא התכוון לשם נזירות הוא אינו נזיר בלשון הזאת בית שמאי סוברים שהוא לא יהיה נזיר ובית הלל אומרים לא נדור ולא נזיר רק נזיר הוא לא יהיה, אלא גם נדר לא יהיה כאן. ומה הטעמים לפי זה? בית שמאי סוברים כמו דעתו של רבי יהודה, שהוא אמר במשנה שלפי דעת בית שמאי, אם הוא מפרש, שכשהוא אמר את הלשון הרני נזיר מן הסוגי תאנים האלה, הוא התכוון שהם ייאסרו עליו בנדר, אז הם נאסרים. אז אם כן, הם הרי סוברים כך, אז הם יאמרו שבנדר זה יהיה בית הלל סוברים כמו דעתו של רבי שמעון, שאם הוא לא יתנדב כדרך המתנדבים, הנדר לא חל. ולכן לא חל עליו נזירות, כי זה לא דרך לקבל נזירות רק מתאנים. וכן נדר לא חל, כי אין דרך נודרים להס... שרוצים להסר מתאנים, לומר את זה בלשון של נזירות. תנן הטם, יש משנה מסכת מנחות, דף ק"ג. אדם שנודר ואומר, מנחה מביאים מחיתים, מנחת נדבה. והוא אומר, הרי עלי מנחה להביא מנשא הורים. אז יביא מנחה מן החיטים. מנחה צריך להביא מקמח סולת, שהוא מנופה, נקי מאוד. והוא נדר שהוא יביא מנחה מקמח שאינו מנופה. הדין הוא שהנדר חל, אבל הוא צריך להביא סולת. צריך להביא מנחת נדבה עם שמן זית וסוג סממן שנקרא לבונה. אז גם אם הוא נדר להביא מנחה שלא בשמן ולבונה, הנדר חל ויביאנו בשמן ולבונה. <אז> <אז> הכמות המועטת ביותר של מנחה זה איסרון. איסרון סולת. כמו שהפסוק אומר, ואיסרון סולת למנחה. אם הוא אמר שהוא יביא פחות מיסרון, חצי יסרון, הנדר דרכל, אבל יביא איסרון שלם, כמו ההלכה. ואם הוא אומר, הרי עליו להביא יסרון וחצי ומחצה, אין מנך, אין דבר כזה להביא מנחה בחצאי יסרון, לכן יביא שניים שלמים. זה דעת התנא הראשון במשנה. רבי שמעון פותר בכל המקרים האלה שאדם נדר להביא מנחה שהיא אינה כשרה, שהרי הוא לא יתנדב כדרך המתנדבים. אז מצאנו דבריו של רבי שמעון שאומר שאם אדם קיבל על עצמו להביא מנחה אבל הוא עושה תנאי שזה יהיה לא לפי הלכות מנחה, לא נחייב אותו במנחה שיביא כהלכתה, וגם לא נחייב אותו להביא כמו שהוא אמר, כי זה אין דבר כזה כזאת מנחה, אלא פשוט הנדר שלו מבוטל. השאלה היא מי התנא הראשון כאן במשנה? מן תנא דכי אמר, הרי עלי מנחה מן השעורים, הנדר חל והוא מביא מן החיתים. אמר חזקיה, במחלוקת בין בית שמאי לבין בית הלל במשנה שלנו, הדין הזה שנוי. והשיטה של התנא הראשון כאן במשנה זה בית שמאי היא, לדעת בית שמאי, התנא כמה כאן זה בית שמאי? למה? מה, איפה מוצאים שבית שמאי זוררים כמו התנא הראשון כאן במשנה? וכי לאו אמרי בית שמאי, וכי הם לא אמרו, כי אמר הריני נזיר מן הגרוגרות ומן הדבילה. הוא גם כן קיבל על עצמו נזירות, לא כמו הלכות נזירות. בכל זאת אבי נזיר, כי אין אדם מוציא דבריו לבטלה, הוא התכוון לקבל נזירות כדינה. האחינמי גם כאן, הסברו כאן בית שמאי, כי אמר, הרי עלי מנחה, במקום מן החיטים, הוא אומר מנשא הורים, מביא מן החיטים, כי הוא ודאי התכוון להביא מנחה כדין. זה דעה אחת, מי הם התנא הראשון, מי הם החכמים שחולקים על רבי שמעון, זה בית שמאי. רבי יוחנן אמר, לא חייב להיות ש... שבית הלל יחלקו. אפילו תהי דברי הכל, יכול להיות שהתנא ש... של חכמים שחולק על רבי שמעון זה גם, גם בית הלל, לא רק בית שמאי. כי אפשר להעמיד, במקרה שהנודר אומר אחרי שהוא נדר, אני נדרתי להביא מנחה מן השעורים, כי חשבתי שאפשר. אבל אילו הייתי יודע שאין נודרין כך, שאי אפשר להביא מנחה משעורים, לא נדרתי כך להביא מהשעורים, אלא כך הייתי נודר להביא מחיטים. למה סברתי שאפשר להביא מנחה מן השעורים? לא, היה פעם שהגעתי לבית מקדש, ראיתי מנחה משעורים. <laughs> לא אומרים לו, זה מנחה של חובה. מנחת העומר, מה שמביאים ביום הראשון של כל המועד פסח. מניפים תנופת העומר, ומאז סופרים ספירת העומר. זה מנחה שמביאים משעורים, מנחת ציבור. על ידי שמניפים את המנחה הזאת, מותר להתחיל לאכול את התבואה שגדלה בשנה האחרונה. זה מנחה שבאה משעורים, וכן מנחת סוטה. בכל אופן, הוא ראה פעם שמביאים מנחה משעורים, הוא היה בטוח שאפשר להתנדב גם להביא מנחה משעורים. אומרים לו, לא, זה רק מנחות חובה, במקרים מסוימים מביאים משעורים. אבל אתה בא להתנדב נדבה, אי אפשר להתנדב מנחה משעורים. ולכן אומרים שמכיוון שהוא אומר שהייתה לו כאן טעות ואם הוא היה יודע הוא היה מביא מנחה מחיתים אז גם בית הלל יסכימו שהוא חייב להביא מנחה של חיתים. אבל אדם שאומר הרי אני נזיר מן הגוגרות אין כאן שום סיבה שיהיה לו טעות כי אין דבר כזה נזירות מגוגרות אז לא יכול להיות שהוא טעה אלא חייב להיות שהוא ידע שאין נזירות מגוגרות ובכל זאת הוא נדב נזיר מגוגרות אומרים בית הלל במקרה כזה הנזירות לא חלה אמר חזקיה, דיברנו על אדם שנדר להביא מנחה משעורים. והתנא הראשון, חכמים סוברים שהוא יהיה חייב להביא מנחה מחיטים. אמר הזה חזקיה, לא שנו שהוא יהיה חייב להביא מנחה מחיטים, אלא כשהוא אמר, הרי עלי מנחה מן השעורים. אבל אם הוא אמר, הרי עלי מנחה מן העדשים, לא מייטי ולא כלום. הוא לא צריך להביא מנחה בכלל, כי כשהוא נדר מן השעורים, אפשר לומר שהוא רצה להתחייב מנחה כשרה, רק כמו שאמרנו מקודם, הוא טעה, כי ישנם מנחות שבאות מן השעורים. והוא היה סבור שאפשר להביא גם בנדבה מנחה משעורים. אבל עדשים, ודאי שאי אפשר לטעות שאפשר להביא מנחה מעדשים. אז לכן, כשהוא נותר להביא מעדשים, לא אמר והוא לא מביא כלום. שואלת הגמרא, מכדי? בוא נתבונן. חזקיה. כמאן מוקים לה למתניתין, כמו מי הוא מעמיד את המשנה במנחות. הרי הוא אמר מקודם שהמשנה היא כמו דעת בית שמאי. הוא היה הדעה הראשונה ששאלנו, כמו מי הם אלה שחולקים על רבי שמעון? מי זה החכמים שחולקים עליו? קם חזקיה, אז הייתה הדעה הראשונה, והוא אמר שהם דעת בית שמאי. ואחר כך בא רבי יוחנן ואמר, זה גם יכול להסתדר כמו בית הלל. אז אם כן, קשה, הרי העדשים לגבי מנחה, שזה לא שייך בכלל להביא מנחה מעדשים, וזה דבר ידוע שאי אפשר להביא מנחה מעדשים, זה דומה כמו גורגרות לגבי נזיר דמו, זה שווה לעניין להיות נזיר מגורגרות, שגם יודעים כולם שאי אפשר להיות נזיר מתאנים. ובכל זאת, כאמרי בית שמאי, בית שמאי סוברים שמי שאומר הרי אני נזיר מן התאנים, אה ואי נזיר, הוא נהיה נזיר. אז אם כן, לפי בית שמאי, גם אם הוא אומר שהרי עליו להביא מנחה מן העדשים, יביא מנחה של חיטים, מתרץ את הגמרא, אדר בי חזקיה. חזקיה שאמר שהתנא הראשון במסכת מנחות זה דעת בית שמאי, חוזר בו. מה פירוש הוא חוזר בו? הוא באמת מסכים שהתנא הראשון כאן זה רק דעת בית שמאי. אבל מה, מה דעת בית שמאי? הרי בזה עצמו יש ויכוח. בתחילת המשנה יש את התנא הראשון בדעת בית שמאי, ובהמשך המשנה יש את דעת רבי יהודה בדעת בית שמאי. בהתחלה חזקיה העמיד את המשנה במנחות כמו דעת התנא הראשון בדעת בית שמאי, שכשאדם אומר הרי אני נזיר מן סוגי תאנים, הוא נהיה נזיר רגיל. זה לא ייתכן שהמשנה במנחות צוברת כמו בית שמאי לפי תנא קמא, כי אם כן באמת אין הבדל. בין אם אדם מקבל על עצמו להביא מנחות משעורים, או שמקבל על עצמו להביא מנחות מעדשים, כי הרי בכל מקרה, אפילו עדשים כלפי מנחות, זה שווה לתאנים כלפי נזירות, ואם בית שמאי בכל זאת סוברים שכשאדם מקבל נזירות מתאנים, הוא נהיה נזיר, אז אין סיבה שכשהוא מקבל על עצמו מנחות מעדשים, לא יהיה חייב מנחות. אלא, אנחנו בהמשך נראה שחזקיה סובר ש... התנא הראשון במשנה במנחות זה דת בית שמאי באמת, אבל לא כמו תנא קמא בדת בית שמאי, אלא כמו דת רבי יהודה בדת בית שמאי, כבר נראה מיד. שואל את הגמרא, למה באמת חזקיה חזר בו, ומה היה דרבי? מתערץ את הגמרא, אמר רבה, כי המשנה במנחות הייתה קשה לחזקיה, עם שיטי. מאי עיריה? מה הסיבה, דתנאי, שהתנא מדבר על מי שאמר, הרי עלי להביא מנחה מן השאורים. ליטנאי, שיכתוב, שאדם... אמר הרי עליי להביא מנחה מן העדשים שהוא חייב להביא מן החיתים זה חידוש הרבה יותר גדול שאף על פי שאין שום מנחה שבאה מהעדשים והוא לא יכול לומר טעיתי שהייתי סבור שיש מנחה שבאה מהעדשים בכל זאת הוא יהיה חייב להביא מנחה מן החיתים. אלא מזה סבר חזקיה כי כאמרי בית שמאי הטם מה שבית שמאי אומרים שם כשאומר הרי נזיר מנת עינים הדברים שלו קיימים זה לא הכוונה כמו מה שהתנא הראשון בדעת בית שמאי סובר, שהוא יהיה נזיר גמור. אלא כמו דעת רבי יהודה בסוף המשנה, שמפרש את דעת בית שמאי, שהוא יהיה נדור מן התאנים, לא שהוא יהיה נזיר. כיוון ששייך לשון נדר שהוא אוסר על עצמו את התאנים האלה. אותו דבר גם כאן, כשאומר הרי עלי מנחה מן השעורים. כיוון שיש מנחות שבאות מן השעורים, חל עליו הנדר ויביא מן החיטים. ולכן... הדין הזה טוב לפי דעת בית שמאי, אבל לא לפי דעת בית הלל. כי הרי לפי דעת בית הלל, כשאדם אומר שהוא יהיה נזיר מן התאנים, לא חל בכלל הנדר. אז אותו דבר, כשהוא אומר, הרי עליו להביא מנחה מן השעורים, גם כן לא יחול הנדר. ואפילו לא נאמר שיהיה כאן נדר, שום נדר שהוא. ורבי יוחנן חולק על חזקיה והוא אומר, שהחכמים, במשנה במנחות, לפני דעת רבי שמעון, לפי דעתם, אפילו אם אדם נדר להביא מנחה מן העדשים, חייב להביא מנחה מן החיטים. שואלת הגמרא, איך רבי יוחנן אומר דבר כזה? והרבי יוחנן עוד אמר שהמשנה, התנא הראשון שם, במנחות, לפני רבי שמעון, זה אפילו לפי דעת בית הלל. ו... מה שכתוב, שאם הוא נדר להביא מנחה מן השעורים, הוא חייב להביא מנחה מן החיטים, זה מדובר דווקא במקרה שהנודר אומר. אני לא ידעתי שאי אפשר להביא מנחה בנדבה משעורים. אילו הייתי יודע שאין נודרים כך, לא נדרתי כך, אלא הייתי נודר כך, הייתי נודר להביא מן החיטים. אז כשהוא נדר להביא מנחה מן העדשים, הוא לא יכול לתרץ את עצמו ככה, ולהגיד אם הייתי יודע שלא מביאים מנחה מן העדשים, הייתי אומר שהם מביאים מנחה מן החיתים, כי, כי כולם יודעים שלא מביאים מנחה. מן העדשים. את הגמרא, מה שרבי יוחנן אמר, שאפילו אם הוא נדר להביא מנחה מן من העדשים, הוא חייב להביא מן החיתים, זה לא לפי שיטתו. הוא באמת סובר שמי שאומר, הרי עליי להביא מנחה מן من העדשים, הוא פטור. מה שהוא אומר שהוא חייב להביא מן החיתים, זה לפי דבריו של חזקיה. לדבריו דחזקיה ודקאמר. שאתה חזקיה, בהתחלה העמדת את דברי המשנה, חכמים שהם לפני רבי שמעון. לעניין אדם שנדר להביא מנחה מן השעורים, שהוא חייב להביא חיטים, העמדת את זה כמו תנקמה בדעת בית שמאי. ואחר כך חזרת בך ואמרת לא, זה חייב להיות דווקא כמו רבי יהודה בדעת בית שמאי. למה אתה חוזר בך? את אטמאי תמא כהדרת בך? משום דלא קטני מן העדשים, כי אם זה מסתדר גם עם תנקמה בדעת בית שמאי, הרי לפי דעתם אם אדם אומר שהוא יהיה נזיר מן עינים, מה קשר תאנים לנזירות? אף על פי כן הוא יהיה נזיר כמו כל דיני נזירות, מענבים וח... וכולי. אז למה במנחות שהוא אומר שהוא רוצה להביא מנחה מן העדשים זה לא יהיה אותו דבר? והוא יצטרך להביא מנחות מן החיטים כשהוא אומר שהוא רוצה להביא מנחות מן העדשים. מזה אתה רוצה להוכיח שהמשנה היא לא כמו תנקמה בדעת בית שמאי, אלא רבי יהודה, למה אתה חוזר בך? אתה יכול להישאר בדעתך. דילמה, ייתכן שהמשנה שם שנויה בדרך שלא מבעיה, כאמר. לא מבעיה, זה לא צריך לחדש, כי אמר, כשהוא נודר להביא מנחה מעדשים, דוודאי מהייתם מה מנחה מעלייתה, הוא צריך להביא מנחה מעולם מחיתים. דאיקא למימר, כי אפשר לומר, כשהוא אמר, הרי עליו להביא מנחה, הוא התכוון להביא מנחה מן החיתים. וכשהוא אמר, מן העדשים, מהדר הוא דהדר בי, הוא חזר בו. ותפוס לשון ראשון. ומה שהוא חזר בו לא יועיל, כי אנחנו תופסים את מה שהוא אמר בהתחלה, ראה עלי מנחה, ולכן הוא יהיה חייב, זה פשוט. זה לא צריך לומר, שתפוס לשון ראשון, כשאנחנו מבינים מהמשך דבריו שהוא רוצה לחזור בו, ואנחנו לא מקבלים את מה שהוא חוזר בו. יש לי חידוש יותר גדול, אפילו כי אמר, אפילו אם הוא אמר, הרי עלי להביא מנחה מן השעורים, שאז, וד... שאז אפשר לומר שהוא באמת מתכוון לתחילת וסוף דבריו. ודאי דאחיקה אמר, אי קדשה, אם המנחה שלי תהיה קדושה מן הורים, כמו שמצאנו שתי מנחות שקדושות מן הורים, כמו מנחת העומר, או כמנחת סוטה, אז תקדוש, אז אני מתחייב להביא. אבל אם לא, אם אי אפשר להביא מנחה מן הורים, אני לא רוצה להתחייב בכלל. ואם ככה, הוא יהיה פטור לגמרי מלהביא מנחה, כמשמע לן שהוא יהיה חייב. שהוא אמר הרי עלי להביא מנחה מן השעורים דמייטי מן חיתים, הוא מביא מנחה מהחיתים. שאנחנו מפרשים שבהתחלה הוא רצה להביא מנחה רגילה, כמו שאומר הרי עלי מנחה, וכשהוא חזר בו ואמר מן השעורים, אנחנו לא מקבלים את מה שהוא חזר בו, כי אומרים תפוס לשון ראשון, ולכן הוא חייב להביא מנחה מן החיתים, ועד כאן דף ט'.